הלו, רוצה לשחק? אז לא להיכנס לכחול או לאדום. מי זה שאיתנו בפארטי? מי זה שאיתנו? רפאל, זה אתה מי שהרג אותי? מה? כן. הוא איתך בכיתה? חשבתי שאתה משחק עם הבוט הזה. מה? הייתי טוב, אתה לא יכול. מי הרגתי? הייתי טוב. אליאב. הלו. הלו אליאב. מי זה? יונתן רוצה לשחק? רפאל, אני עוד מעט אשחק איתכם. אתה עם חבר. אליאב. יש לי עוד ספורט בפורטנייט. אבל אני לא יכול עכשיו. למה? כי חבר שלי מחכה לי עכשיו, בפורטנייט. טוב. ביי. אני נכנסתי למחנה. למה? יצאתי, יצאתי. בוא נעשה 2-2. יש לי עוד ספורט, כי דוד שלי כתב בשביל המחיר לגנוב לו. הוא גנב, אז אמרתי לו אפשר לספר, הוא אמר לא. וואו, מי זה הגרוע הזה? שמעו, מי זה אחי? חברים שלך גרועים, אליאב. וואו, איזה גרועים, אני מת. איזה ביצה. חכה אליאב, אני חייב לעשות איתם ראונד, אחי, הם גרועים למות. כנס למפה, כנס. למה? אחי. תראה לו בי אליאב. אני חייב לשחק. טוב, תמן. דקה, אני יכולה לשנייה את הטלפון, מתקשר למי רוצה ספורט.
הלו. יונתן. הלו, רגע, אני כותב שולי ואתם צוחקים. איפה אתה רושם? רגע,